שלום, אנחנו בערוץ טוב, אפשר לצפות לנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס אל הטוויטר, אל הוואטסאפ, אל הטלגרם החדש. נמצא איתנו היום העיתונאי והסופר אלדד בק. שלום אלדד. שלום אורנה. אנחנו בימים של מחלוקת בתוך מחנה הימין, עוד רגע ננסה לפרק אותה קצת. חסות וחוזרים. המקום המושלם לחגוג בו את תחילת השנה החדשה, מלון קלאב רמון שבמצפה רמון. המלון כשר למהדרין וכולל בית כנסת, סקיות שופר והרצאות. לקבלת קוד קופון בלעדי לצופי ערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. אנחנו רואים את התגובות הכל כך קשות לצמצום עילת הסבירות. זו הטוענה לפחות, לא באמת זה העניין, אבל הם טוענים שהרבה מאוד מהצעדים היו רק על הסעיף הזה, שהוא אפילו לא ביטול, רק צמצום, וזה הספיק להם להרעיד פה את האדמה. אם אכן תוכרז נבצרות, ב-DNA של המחנה הימני, יש את האנשים שיגידו עד כאן, ועכשיו תראו את המחאה מהצד השני? אני מאוד מקווה. אני מאוד מקווה, אבל תראי, זאת הסכנה שארגון הפשע שמכנה את עצמו ארגון המחאה, יצר בחודשים האחרונים. מאחר ואין יותר גבולות, אז זה לא שאין יותר גבולות אך ורק להם, לא אמורים להיות גבולות גם לנו. וברגע שאין גבולות לשני הצדדים, זה מצב מאוד מסוכן, ולמצב הזה הם חותרים באופן מודע. הם כל הזמן מגבירים את האש, כי הם רוצים שאנחנו נגיב בדרך שהם מגיבים. הם רוצים שתבוא גם אלימות מהצד שלנו, שתצדיק יותר אלימות מהצד שלהם. הם גורמים לכל הסחף, האיום והנורא שנוצר בחברה הישראלית. ולכן אני חוזר ואומר, ואני לא אומר זאת סתם, כל עוד אנשים לא יעמדו לדין על האחריות שלהם, לדברים הנוראים והנפשעים שבוצעו בחודשים האחרונים, בשם ארגון הפשע שמכנה את עצמו ארגון המחאה, אנחנו נמצאים במסלול מאוד לא טוב. לא הייתי אומר מסלול של התרסקות, כי אני לא רוצה שנגיע לשם, אבל אנחנו נמצאים במסלול מאוד מאוד לא טוב, ואני חושב שהמנהיגות של הימין, מקווה שראש הממשלה בנוי לזה, אני כבר לא בטוח, אני מקווה אבל שיש סביבו מספיק אנשים שכן, בנויים לכך, ויפעלו לכך שכל מה שאנחנו ראינו בשבועות האחרונים, בחודשים האחרונים בישראל, לא יחלוף כאילו דבר לא קרה. כי עוד פעם אני חוזר ואני אומר, זה התחיל פה, זה התחיל במחאה החברתית. כן, כן. זה כבר שתי מחאה שזה הולך ונעשה יותר ויותר קיצוני, ותראי, אני רוצה להקריא לך חלק ממאמר שמסיים את החוברת הזאת, כדי כן. שנבין, מדובר. העם דורש צדק חברתי, העם מסרב להכיר בכיבוש, העם מסרב להודות במדיניות ההפרדה בשטחים, העם מסרב לעשות חשבון ולהבין כמה הכיבוש עולה לו, והכיבוש מנופח עשרות מונים מחובם של הטייקונים. והחשבון מנופח עשרת מונים מחובם של הטייקונים. עכשיו, הטייקונים היום נמצאים בצדם של השמאלנים האלה. אלוהים יודע מה מחבר אותם. אלוהים יודע מה הקשר ביניהם. אבל בסופו של דבר, מה שנאמר כאן זה דבר מאוד ברור. זה לא הרפורמה. זה הכיבוש. זה השמאל הקיצוני ביותר שהשתלט על השמאל מרכז בישראל. הוא זה שמכתיב לאנשים חסרי עמוד שדרה כמו בני גנץ, את סדר היום, ובני גנץ, אדם חסר עמוד שדרה, כמו כל האחרים שם, נסחפים אחרי אנשים שבפירוש, ויש לומר זאת שוב, מבצעים פעולות נפשעות לפגיעה במדינה, בתוכה ומחוץ לה, ועל כך עליהם לשלם את המחיר. ועל הימין להתפקח קצת באנשים שהוא מושיט אליהם את היד, אני מעזר לומר. וצריך לקוות שההנהגה שלנו סוף סוף תלמד קצת מהעבר ותבין, תראי, בסופו של דבר נתניהו נמצא איפה שהוא נמצא היום, ואולי טוב שהוא נמצא שם, כי המשפט שלו חושף די הרבה דברים על איך דברים מתנהלים.
במדינה, ברפובליקת הבננות שהשמאל הקים לנו. אבל מצד שני, אם נתניהו היה פועל בצורה יותר נחושה מול הדברים שאנחנו ערים להם היום, כלומר ההשתלטות של המשפטולוגיה, המשפטטורה והפקידטורה, אם הוא היה פועל בזמנו נגד זה, אנחנו לא היינו מוצאים את עצמנו היום אולי מול משבר כל כך גדול. יכול להיות, רק שלעולם לא נדע באמת. אלדד בק, העיתונאי והסופר, תודה רבה על הדברים הנוקבים והברורים האלה. תודה רבה על השיחה הזו. ושנה טובה. שנה טובה. עד כאן המשדר שלנו הפעם, ערוץ טוב. מוזמנים לשידורים הבאים בעזרת השם, להתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.